אוקיי. כולם שתו, אכלו, נחו. אוקיי, אז מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נוסיף סביב הריוויו סניפט שלנו, אנחנו נוסיף פרשל קאשינג. אוקיי? אתה רוצה לשאול את השאלה? הוא לא זוכר שהוא שאל את השאלה בכלל. כן, רציתי לשאול על קאונטר קאש. או, שאלה טובה. אוקיי, תזכיר לי את השם? לא זכרתי אותו אף פעם, אבל... אוקיי. איתמר? אוקיי, איתמר שאל שאלה מצוינת. מישהו מכיר את המושג ברל שנקרא קאונטר קאש? אוקיי, אז רק להסביר למי שלא ענה כן, ברלס יש מושג שנקרא קאונטר קאש, מה שהוא אומר, נגיד אם יש לנו לייקס, אוקיי? אז אנחנו עושים על ה-has many likes הזה, אנחנו אומרים קאונטר קאש, ואנחנו קוראים לזה לייק קאונט. אוקיי? מה שרלס בעצם תעשה, היא תשמור עכשיו, אם זה הטבלת פרודקט שלנו, אז יהיה לנו שדה שנקרא like count, שברגע שאנחנו מוסיפים like לדאטאבייס, אז הוא עולה לפרודקט ושומר אותו. אוקיי? לכאורה, זה פותר לנו את בעיית הקאונטים. אוקיי? איפה הבעיה שלנו? אוקיי? הבעיה שלנו היא בעיית גיהנום אחר, שקיים ברלס, והוא נקרא, אני אעשה את זה בגדול. קולבקס. מישהו מכיר את זה? שמע על זה? ראה את זה? אוקיי. הפסקתם לשתף פעולה. אז עוד פעם, ברלס, על המודלים שלנו יש לנו, די. אני אפריד אתכם. יש לנו משהו שנקרא callbacks, שזה אומר בעצם after save, after create, after commit, תעשה משהו. בסדר? עכשיו, מהר מאוד הדברים האלה הולכים ומתנפחים והופכים להיות איזשהו קלאסטר כזה עצום של דברים שקורים אחרי דברים אחרים. אז בעצם הבעיה המרכזית שלנו, זה שהמחק שלי הלך לאיבוד, הבעיה המרכזית שלנו היא כזו. אוקיי. עכשיו יש לנו פרודקט, ואנחנו מוסיפים לו לייק. בסדר? וזו בעיה קלאסית, בעיית סקייל. שאתה אומר, יצרתי, פתרתי בעיית סקייל אחת, יצרתי בעיית סקייל אחרת, הרבה יותר מסובכת ממנה. אוקיי? עכשיו שאני יוצר לייק, יש לי פה, הקאונטר קאש הזה בסוף, מה שהוא עושה זה after save, אוקיי? After save, קח את הפרודקט. Increment, like count. בסדר? כלומר, יש לנו עכשיו פה שאילתה לדאטאבייס, create, שאילתה לדאטאבייס, update. את כל הדבר הזה הוא עוטף בטרנזקשן. אוקיי? כלומר, עושה before, after, commit, וכן הלאה וכן הלאה. אוקיי? מה הבעיה שיכולה לקרות לנו? אוקיי? וזו בעיה מאוד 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 קשה. והיא בעיקר ב-MySQL וגם בפוסטגרס אגב. פוסטגרס לא פותר לנו פה את הבעיה. אוקיי? הבעיה שלנו זה כשאנחנו מעדכנים שדה בטבלה, אוקיי? דרך Active Record, אנחנו מעדכנים גם את ה-Created it וגם את ה-Updated it. אוקיי? זה אומר שעכשיו אנחנו מעדכנים שלוש שדות. כלומר, אנחנו מעדכנים, סליחה, שתי שדות. אנחנו מעדכנים את ה-Like Count שלנו ואנחנו מעדכנים את ה-Updated it שלנו. אוקיי? אם על ה-Updated it שלנו יש אינדקס, הפעולה הזו יכולה להיכשל בגלל שמישהו אחר באותו זמן כותב לטבלה. אוקיי?
ולא רק שהיא תיכשל, היא גם יכולה לחכות, שזה יותר גרוע. אוקיי? עכשיו, איפה הבעיה שלנו? הבעיה היא שמישהו בא ועושה לייק, אוקיי? אני מבחינתי עשיתי לייק. לא מעניין אותי הלייק קאונט שלך. בגלל הלייק קאונט שלך, אתה מכשיל לי את הלייק. כלומר, גם הלייק לא נכנס לדאטאבייס, גם לא עדכנת את הקאונטר, וכל הדבר הזה נכשל בגלל כל האקטיב רקורד קולבק שלך. אוקיי? עכשיו, אקטיב רקורד קולבקס קוראים על היוזר טרד. כלומר, גם אם זה לא נכשל וגם אם זה בסדר, בשלב מסוים זה פשוט יתחיל להיות מאוד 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 איטי. אוקיי? אז כן, פתרנו בעיית לייק אחת, פתרנו את הבעיית רידים שלנו, אבל הבעיית רייטים שלנו הפכה להיות מאוד מאוד בעייתית. אוקיי? אתן לכם דוגמה מאתר שאני עובד עליו, ושיש לנו, אנחנו עכשיו מביאים את הצ'קינים שלך מפייסבוק, וברגע שעשית נגיד צ'קין בפייסבוק במקום בארצות הברית, אנחנו עושים פרופגיישן על המפה. כלומר, הייתי במקום בסן פרנסיסקו, אז הייתי בסן פרנסיסקו, הייתי בביי אריה, הייתי בקליפורניה, הייתי ב-USA, וכל אחד מזה אנחנו מוסיפים פלוס אחד, פלוס אחד, פלוס אחד, פלוס אחד, פלוס אחד. תראה כאילו, לויזיט קאונט. אוקיי? סיידקיק בשלב מסוים פשוט נכשל לעדכן את הטבלאות האלה. פשוט כאילו אי אפשר היה לעדכן טבלה על שדה מסכן. אוקיי? אז הדברים האלה לא פותרים. אוקיי? הם פותרים את הרידים, אבל הרייטים הופכים להיות מאוד מאוד בעייתיים. לכן מה שעדיף זה לשמור אובייקטים נגיד ברדיס או בממקש או בווטאבר, אובייקטים שהם פשוטים, שאתה יכול לעדכן אותם מחוץ לת'רד. כלומר, עכשיו עשיתי לייק, תעשה פרוסס ללייק הזה, תעדכן אותו במקום אחר. אוקיי? אבל לא על הקאונטר קאש. אוקיי? ובכלל תימנעו מאוד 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 מלהיכנס לכל האקטיב רקורד קולבקס. אוקיי? ואם כבר נכנסנו לזה, אז תמחקו את כל מה שאתם מכירים באפטר ותשתמשו רק באפטר קומיט. בסדר? זה יחסית חדש בריילס. אפטר סייב, אפטר אפדייט, אפטר קריאייט. לא להשתמש בכלל, אך ורק באפטר קומיט. אני לא רוצה שזה יכשיל את הקומיט, אבל מעבר לזה שאני לא רוצה שזה יכשיל את הקומיט, זה גם יכול להיות שהאובייקט לא באמת שם. בדיוק. מה שקורה זה שנגיד אתה עושה after save, וזה באמת נכון למסג'ינג, אפליקיישן וכאלה, שאתה עושה לאפטר סייב, עכשיו עזוב שיש לך ריטרייז וכאלה, אבל אתה עושה לאפטר סייב, שם את זה בסיידקיק, ועכשיו שסיידקיק הולך לקרוא את זה, הוא לא שם. כלומר, הדאטאבייס עדיין לא עשה קומיט. וזה קורה הרבה, שיש לך שכבה אחת בסקיילינג שלך שהיא מהירה יותר משכבה אחרת, אתה צריך לשרת אותה בצורה שהיא תדע לקחת את המידע. אז עכשיו, עזוב שיש לך ריטרייז, אבל עדיין זה כאילו עוד קווירי שאתה עושה לדאטאבייס שהוא מיותר, אבל מעבר לזה, הדבר המרכזי הוא שאתה לא רוצה להכשיל שמירה בגלל שאיזשהו ביזנס לוג'יק שלך לא נטען. איזה קאונט או איזה משהו, אתה יודע, משהו אחר. בסדר? אוקיי, אז אנחנו מוסיפים קאש סביב ה-last review שלנו, ואנחנו עושים קאש, אוקיי? ואנחנו עושים product נקודה ID, אוקיי? review snippet. אוקיי? אני שומר את זה. והולך לפה, רפרש. אוקיי, אנחנו רואים שזה מהיר יותר. מעבר לזה שאנחנו רואים שזה מהיר יותר, אם אנחנו נסתכל על הלוגים של הסרבר, אוקיי? אנחנו רואים שאנחנו לא רואים את ה-review snippet. אוקיי? כלומר, זה ה-if שלנו, וזה בדיוק מה שדיברנו עליו קודם. אבל זה מגיע מהקש. בסדר? אנחנו רואים, מגיע מהקש ב-0 מיליסקן. סליחה? כן. כלומר, מה שעשינו עכשיו, זה ביטלנו גם את הנקודה יוזר, גם לך תביא את היוזר, לך תביא את הריוויו, לך תביא את הקאונט, וכל הדבר הזה עטפנו בקש. אוקיי? איפה הבעיה שלנו? אינוולידציה. בדיוק. אינוולידציה. עכשיו,
שתול שלישי פה, כולם שתולים. זה משהו מטורף. זה paid question askers. כל ההרצאה משבילית. כן, בסוף זה רק הוא. והוא שילם. כל השאר שילמו להם להיות פה. אוקיי. אז הבעיה שלנו היא באמת cash invalidation, וזה בעיה שוב... סליחה? יותר מזה, כן. נראה לי הכי... אוקיי. אז הבעיה שלנו היא באמת, כמו שאמרנו, cash invalidation, וזו בעיה מאוד נפוצה, אוקיי? כלומר, מה שקורה לנו עכשיו, זה שהקי הזה, אוקיי? הקי הזה הוא לא bound לפרודקט שלנו. כלומר, אם הפרודקט שלנו השתנה, הקי הזה הופך להיות invalid בלי שהוא ידע שהוא invalid, אוקיי? הרבה פעמים מה שעושים זה שלא אכפת לנו, אז אנחנו מוסיפים expires לקי הזה, אוקיי? מישהו יודע ומכיר פתרון נוסף? בדיוק, time stamping. ורלס עוזרת לנו בזה, במובן הזה, אוקיי? פה. כן, בטח. איפה הקשר זה קורה? זה באפליקציה הספציפית. באינסטנציה הספציפי, בתוך הרדיס, כאילו, כן. אפילו לא הגדרת לו איזה... אבל אתה יכול להוציא את זה לרדיס. יכול להוציא את זה לרדיס, כן. אנחנו תכף נעשה את זה בממקש ואתה תראה. בסדר? אתם יודעים, בואו כבר נוסיף את הקש הזה לממקש. אתם עוד לא יצרתם את השף סרבר, נכון? אז אני אעשה את זה ואנחנו נעשה את הכל פעם הבאה. אז בואו נוסיף את זה ל... אז כל הסטינג שלנו של איפה הקש הזה מאוחסן, ושימו לב שעכשיו לא אמרתי לריילס איפה הוא שומר את הקש. אוקיי? כלומר, כל הקש סטור שלי הוא אוף. אז לא אמרתי רדיס סטור, לא אמרתי פייל סטור, הכל פה הוא קומנטד אאוט. אוקיי? אז מה שריילס עושה הוא שומר את זה בזיכרון, כלומר הוא נופל בדיפולט על ממורי סטור. אז בואו נוסיף כאן את ממקש שלנו. אוקיי? אז אנחנו נוסיף config.cache-store, dali-store, ואנחנו ניתן לו את 192.168.99.50. זה כזה ארוך ומסובך, אבל זה בסוף ה-Vagrant machine שלנו, שמותקן עליה memcached על ידי שף. אנחנו נעשה את זה בפעם הבאה, אגב, נתקין את ה-Vagrant עם שף ועם Redis, כי לא הספקנו היום. config environments development.rb. יש כמובן לפרודקשן, לסטייג'ינג ולכל סביבה אחרת שיש לכם. רגע, אבל הגדרת משהו סטאטי. איך אתה בעצם עושה את זה דינמי בשביל פרודקשן? מה? הקאסטור שלך. אבל זה development. כן, אבל שנייה נסתכל קדימה ואתה לעשות את זה גם בתוך פרודקשן. בתוך פרודקשן, מה אתה בעצם מגדיר? קודם כל, בתוך פרודקשן יהיה פה מערך ולא שרת אחד. אבל URL'ים של production servers. אבל IP'ים משתנים. IP'ים לא משתנים, זה host names. אתה מקבל, לא, אבל אתה מקבל מאמזון host name, והם עושים resolve אצלם. כלומר, רגע, ניכנס לזה כי זה לדעתי חשוב. כשאתה מקבל מאמזון host name, אתה מקבל host name, והם עושים resolve אצלם. ועכשיו, אם אתה מגיע מבחוץ, הם יודעים לעשות resolve ל-external IP, ואם אתה מגיע מבפנים, הם עושים resolve ל-internal IP. כלומר, הם יודעים, הם חכמים בקטע הזה, וגם אם המכונה נגיד מתחלפת, אז הם עושים את זה resolve בעצמם. כן, יהיה לי מערך שאני בעצם הקמתי. כן. אוקיי. אגב, במציאות, באמת, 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 מה שיהיה, זה שהקובץ הזה יגיע משף, שיקרא את ה-load balancer מ-EC2 API. כלומר, הוא הולך ל-EC2 API, מביא מערך, שם את זה בקובץ הזה, ואז עושה לו, שם אותו נגיד באיזה תיקיית שר. להבין איך אני עכשיו בעצם, בסביבה שהיא משתנה כל הזמן, היא לא כל כך משתנה כל הזמן. אבל אני כן מוסיף עוד שרתים, אז האם אנחנו בעצם עושים את זה? אז אני אומר, מה הדבר הכי גרוע שקורה? אתה מוסיף עוד שרת, הוספת? תעשה קומיט, עשית דיפלוימנט? כאילו, זה לא דברים סופר מורכבים.
במקרה הכי גרוע, לקח לשרת 5 דקות, לא כזה קריטי, גם ככה אתה צריך לעשות deployment. ופה באמת, שף פותר הרבה בעיות, כי אתה יכול לדרוס את הקובץ ולהגיד ברגע שהקובץ משתנה, אתה עושה ריסטארט ליוניקורן, כאילו אתה יכול לעשות כל מיני דברים. אבל אני אומר לך את האמת, אני עוד לא שם. כאילו, בפרודקשן שלי זה URL'ים. אז כאילו... כל דבר שכאילו עכשיו נצא מדברים עליו, אנחנו מדברים על עוד סקריפטים להוסיף לתהליך דפלוימנט. שאני חושב אם את השאלת אמזון, את השאלת אמזון על הדאטאבייסים שלי ועל הקאסטר שלי, ואז בעצם אני כאילו כל שנייה... נכון, נכון. ושוב, וזה, אתה יודע, כל פעם אני אומר, בסקיילינג ובקונפיגוריישן, וככל שאתה גדל, אתה פותר בעיה אחת, יוצר בעיה אחרת. אתה פותר קומפלקסיטי של להדכן שרתים, אתה מוריד קומפלקסיטי ליוזר שכותב את השף. אתה מוריד קומפלקסיטי מללכת ל-UI ולהרכיב, אז מישהו צריך לכתוב, כאילו, אתה כל פעם יש לך את ה... ואז יש לך את הבלנס הזה בין מה אני רוצה. כאילו, האם, אתה יודע, אם הפסוורד שלי של הדאטאבייס YAML צריך להגיע משף, או שהוא מספיק טוב לי שהוא יהיה בגיט, כאילו, אתה מבין, כל פעם, ובכל מקום יש לך שאלות כאלה שרק אתה יודע לענות עליהן. כאילו, זה... אוקיי. אז נוסיף את דליסטור, ואני מתחיל את הסרבר מחדש. ואז אני עושה רפרש, אני רואה שהרפרש הראשון שלי הוא מאוד מאוד איטי. אוקיי? ואז הדבר הזה כבר מגיע מהקש. אני יכול לראות שכל הדבר הזה הוא יותר מהיר. אוקיי. אז עכשיו אנחנו חוזרים לבעיה... ל-IP של הממקש? ה-IP של ה-Vagrant. של ה-Vagrant? כן. עם הפורט של הממקש. עם הפורט של הממקש, כן. ואיך בעצם על ה-Vagrant יש Redis, ממקש וסולר. כל אחד מהם מן הסתם בפורט נפרד. אוקיי, אז אנחנו חוזרים לבעיה שלנו של cache invalidation. אז התחלתי להגיד שב-Rails יש, ל-Rails יש פתרון טוב לזה. שנקרא timestamp based keys, אוקיי? שזה בעצם אומר שאם יש לי product ויש לי לו איזשהו מאפיין, נגיד review snippet, אז אני יכול להשתמש בproduct כחלק מהkey, אוקיי? במקום שיהיה לי product ואז ID סטטי, אז אני יכול להשתמש ממש בפרודקט כקי, אוקיי? בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אז אני מעביר לכאן, במקום סטרינג, אני מעביר מערך, ואני אומר פרודקט, review snippet, אוקיי? ביי. בכיף. אוקיי? אז בואו נראה מה הדבר הזה עושה. אני אכנס ל-Rails console שלי מחדש. ואני אתן דוגמה, אוקיי? אז יש לנו פה product שווה ל-product. ואז review. אוקיי, ואז אני עושה כזה דבר, אני עושה Rails cache fetch, שזה בעצם מה שה-cache הקודם עושה, ואני אומר product, review, ואז מכניס את ה-review פה פנימה, אוקיי? לא, לא, זה review, זה לא review snippet, אני רק נתתי דוגמה, אוקיי? אז מה שהדבר הזה עושה בעצם, ה-key שלי נראה ככה, אוקיי? זה product, ID, timestamp, ואז review snippet. או review, מה שכתבתי שם, review. אוקיי? עכשיו, כל פעם שהפרודקט שלי ישתנה, ה-timestamp פה ישתנה גם. כלומר, כל מה שאני צריך לדאוג זה לעדכן את הדאטאבייס. אני לא צריך לדאוג לעדכן את ה... את הקש שלי. לא צריך לדאוג לנקות את הקש שלי. אבל
אוקיי? לייקים. לא, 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 לא דיברתי על לייקים. עכשיו אני בריוויו סניפט. אתה עושה אבל קש לכל ה... לא, לא, רק לריוויו סניפט. לא, הלייקים וזה מחוץ ל... בסדר? בעצם אתה עושה קשים לריוויוז פה, נכון? כן, את הריוויוז ניפה. אם הריוויוז מתעדכנים, אתה לא תדע את זה. אז זהו, אז זה בדיוק מה שאני מגיע אליו עכשיו, שמה שאנחנו עכשיו צריכים להגיד, זה להגיד לריוויו, שברגע שאתה מתעדכן, אתה עושה טאץ', אוקיי? יש ברלס מתודה שנקראת טאץ', שמה שהיא עושה היא נוגעת ב-updated it, כלומר מעדכנת רק אותו. אבל אז אנחנו מגיעים שוב לאותו מקום שדיברנו עליו קודם. אוקיי, אחד, אנחנו מגיעים לבעיות של עוד פעם, queries ו-queries ו-queries. יכול להיות שלא אכפת לי להדגן את זה כל כך מהר, יכול להיות שכאילו אני חי עם זה. עוד מישהו יכול לחשוב על משהו שיכול לקרות לנו? אוקיי, מה שיכול לקרות זה שיש בממקש, ובכלל בכל מנגנון קש, יש מושג שנקרא קש אביקשן, אוקיי? כלומר, מה ממקש מזהה איזה שהם קיז שהם לא מנוצלים, ופשוט מפנה אותם מהזיכרון, אוקיי? כדי להגיע למצב שבו אתה משרת את הזיכרון שלך בקש כל הזמן והוא לא מתפוצץ, אוקיי? כלומר, אתה לא יכול להגיע למצב שקש מתפוצץ. הוא תמיד יחזיק את אותו מקום קבוע בזיכרון. אף פעם לא ייגמר לו המקום, אבל זה אומר שהוא מפנה קיז, אוקיי? עכשיו תחשבו שאם יש לכם סביבה שהיא write heavy ולא read heavy, אז אתם עושים הרבה יותר eviction לקיז ממה שאתם רוצים, אוקיי? ועוד דבר, שנגיד יש לכם איזשהו קש מאוד מאוד כבד, איזשהו אובייקט קש מאוד מאוד כבד, שאתם ניגשים אליו פעם בשעה, בסדר? יכול להיות שממקש יפנה אותו לפני שהוא יפנה את זה, כי לזה ניגשת לפני דקה, ולקש הזה ניגשת לפני 59 דקות, ועכשיו הפעם הבאה שתיגש למשהו הכבד הזה, הוא כבר לא בקש, אבל זה כן בקש. ואתה לא תיגש אליו יותר בחיים. בסדר? מה הפוליסי זה? זה ממקש, אתה יכול להגדיר, אבל זה כאילו, יש להם time base וכל מיני, כל מיני כאלה. כאילו, אתה כנראה יכול להגדיר, אין לי מושג איך, אבל אף אחד לא עושה את זה, נותנים לזה אתה זורק את זה עליהם והם יודעים לטפל בזה, כאילו ממקש יודע לטפל בזה. אז עוד פעם, עם כל בעיה שאנחנו פותרים, הגיעה לנו בעיה אחרת, אוקיי? בסוף, ואני מראה לכם עכשיו פתרון מהעולם האמיתי, מה שקורה זה שיש לכם איזשהו קלאס, שקוראים לו קש קונטרול, והוא יודע ללכת, אני רק מראה קוד עכשיו, כאילו זה לגמרי להעשרה. מה? אין בעיה. אז אתה מקבל כאילו נגיד איזשהו מודל, אתה אומר לו, הגיע לי מודל, תעשה לו expire, כמו שאתם רואים, הוא מקבל איזשהם invalidators, אנחנו משתמשים פה במטה פרוגרמינג של רובי, כלומר אנחנו מבינים מי ה-invalidator שלך, ואז אתם יכולים לראות שיש לי אחד של full pages, כלומר תנקה מה-CDN, ואחד של קש שלי, כלומר תנקה מה-קש אצלי. ואז אתם יכולים להפריד לכל אחד מהמודלים שלכם, גם את ה-full pages שלי וגם את ה-inner cache שלי. זה אומנם יותר מסובך, ואתם מגיעים למצבים די מגוחכים של כאילו דברים שלא מתעדכנים וכאלה, וזה בעיקר דברים שאתם מגלים אותם בפרודקשן. אבל, ושוב, זה תעשו את השיקולים שלכם. כאילו אם הקש שלכם מספיק גדול כדי להתמודד עם ה-eviction הזה, סבבה. אם אתם יודעים שאתם תמיד נמצאים ב-85% ויש לכם סכנה לפנות keys שאתם לא רוצים לפנות אותם, אז תשתמשו בזה. תשתמשו בשילוב, בסדר? רק תדעו, אין פתרון אחד לבעיית סקייל אחת, בסדר? בטח ובטח שאין פתרון סקייל אחד לשתי בעיות סקייל. בסדר? זה כמו לשאול שני מתכנתים את... אני חושב להסביר למה אני צריך את זה. לא הבנתי את הגדר. מה שאני אומר זה ש... אל תסמוך על המנגנון קש הזה בכל ה... אבל אם בעצם הוא עשה אביקשן, אז הוא לא בעצם יעשה לי פייט מההתחלה. כן, אבל אתה לא רוצה. אני רוצה כאילו לשמור את הנתון הקודם. אתה רוצה שהקש שלך תמיד יהיה הכי חם שהוא יכול להיות. אז את זה אתה שם על המודל הגדול, על האובייקט הגדול שאתה... כן. את זה אני שם על כל אחד מהמודלים. כאילו יש לי יוזר, יש לי ריוויו, יש לי כל אחד כזה. ואז כשנוצר ריוויו, הוא מגיע ל-expire cache 4,
ויש לו שני קלאסים שמטפלים בו, full pages reviews וcash helpers reviews, ואז אני מפנה את כל הקיז שקשורים אליו. אז נגיד אם יש לי review, אז אני נגיד אם תחשוב ש יש את הדף שהראיתי קודם של הדף של פריז, אז כשמגיע review אני עושה bust לסניפט הזה, אני עושה bust לפריז אצלי, אוקיי? ואני עושה bust לפריז ב-CDN. אוקיי? אז כאילו ואז איך אתה שומר על זה שזה יהיה חם? אבל עוד פעם, אני דואג לזה שקיז אחרים יהיו חמים. לא הקי זה זה. לא הקי הזה. הקי הזה צריך להיות עכשיו קר. בסדר? עוד דבר זה שאתה עושה את האינוולידציה בעצמך, אתה גם יכול לעשות את החימום על אותו thread. אתה גם ככה בוורקר עכשיו. אתה אומר, תפנה את זה, שים את זה בקש. אוקיי? אין אפשרות להגדיר ספציפית הדברים שאתה לא רוצה שהם יהיה expired, לשים להם expired never? על קש מפויר? אתה יכול לשים expires, אתה יודע, אבל עדיין הוא יפנה את הקי. גם אם אתה אומר כאילו, ה-expire בסוף אומר לו, פה תהיה expire, אבל הוא יכול לעשות expire לפני. אתה יכול שנייה לחזור לקוד שאתה כתבת מקודם, וקצת להגיד את ה-cash installation של הקודשה? על מה אנחנו מדברים? על ה-gallery. אין בגלרי באמת cash strategy. ובהתחלה בעצם עשינו את ה... כן, בחרנו לו איזה אייטם של המסוים עם סניפט. כן. וזה בעצם היה כאילו גם בשביל הלייקים וגם בשביל... לא, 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 לא. זה אף פעם לא היה בשביל הלייקים, זה רק לריוויו סניפט, הלייקים בחוץ. אוקיי. זה היה ככה גם בהתחלה, נראה לי שכן. בסדר. אז זה ספציפית רק בשביל ה... רק להציג את הריוויו סניפט. אבל מה עם הלייקס? הלייקס אנחנו נשתמש ברדיס בשבילם. בסדר? כאילו, אנחנו עושים, אנחנו מנסים להשתמש בכמה שיותר דברים בסך הכל על מסך אחד. ואתה יודע, לא נבנה פה אתר, אז אני עובד עם מה שיש לי. making lemonade out of lemons. אתה יכול להבדל בין הדוגמה הראשונה ובין הדוגמה הראשונה לקחת את... כן. זאת הדוגמה הראשונה. לקחתי פרודקט, העברתי לו פרודקט ID ו-review snippet. כלומר, זה סטרינג, ממש סטרינג אחד, פרודקט אחד, review snippet. אוקיי? הבעיה בזה שאת צריכה בעצמך לפנות את הקי הזה. אוקיי? והדרך הזו... היא דואגת לבד. כלומר, את רק מעדכנת את הפרודקט, ובזה נגמר הסיפור. אנחנו משתמשים בדרך כלל בזה ולא ב-GSS. עוד פעם, זה משתנה. זה, יש דברים שזה יותר טוב, יש דברים שאחרים יותר טובים. אני יכול באמת לספור על מתוך... למה להשתמש בדוגמה הראשונה? אז אמרתי, בדוגמה הראשונה את משתמשת, כשאת אומרת, אני רוצה לדאוג ל-expire בעצמי, לא מעניין אותי אחרים, ובעיקר אני רוצה, בגלל שהקיז שלי כל הזמן מתחדשים, אני לא רוצה לפנות קיז שהם יותר חשובים לי. כי נגיד זה עכשיו נקרא לפני שתי דקות, והפרודקט השתנה והשתנה והשתנה, יכולים להיות לך שישה קיז שיחליפו קי יותר חשוב בקש. בסדר? אנחנו מדברים עכשיו על מעוף הציפור, אבל פתאום דברים ש... תחשבו שיש לכם עכשיו... למשל, אצלנו sitemap.xml מגיע מקש. בסדר? sitemap.xml, מה שיש לכל אחד מאיתנו באתר, מגיע מקש. ה-sitemap.xml אצלנו זה איזה 70 או 80 קבצים, זה כאילו, לא יודע אם אתם מכירים את זה, זה כאילו אתה מפנה מ-sitemap.xml אחד ל-sitemap.xml אחרים. אז יכול להיות מצב שבו בגלל שיש לי את הקי הזה, עכשיו שגוגל ייכנס ל-sitemap.xml, הוא יקבל את הדאטה יותר לאט, בגלל שקיז אחרים נמצאים בקש ו-sitemap.xml הוא פינה. לכן אני משתמש בשתי אסטרטגיות במקביל, אוקיי? באמת, אני יכול על יד אחת לספור כמה פעמים אני משתמש בזה, לעומת הדרך היותר ורבוס, היותר כאילו שאני צריך לדאוג להכל. פספסתי פה על הנקודה. אם עכשיו נוסף ריוויו, אז הריוויו לא אחרון, נכון? אז איך הקש מתפרש? אז זהו, אז מה שאתה אמרתי, מה שאתה צריך לעשות, אתה אומר בריוויוז... כאילו זה מה ששאלתי על הקאונט, ובעצם... כן, כן, אז אני אומר, אתה מוסיף כאילו טאץ', כמו שקאונטר קש, אז יש לך, כן, אז יש לך כאילו בריוויוז, אתה עושה טאץ', אז כאילו לפרודקט, ואז... True, בדיוק. ואז כאילו, after... הזמן שלה.
בדיוק, אפטר. ואז זו אותו בעיה שדיברנו קודם. אז לא פתרנו קודם. פתרנו חלק מהדברים, ובמערכות מסוימות זה יכול לפתור לאורך זמן, אבל תראה, אני אתן לך באמת, כאילו פתרון מעולה, בסדר? כאילו פתרון שהוא כלל אצבע, ככה. שאתה עושה ככה, כלל אצבע. אם הפרודקט שאתה עושה עליו טאץ' היא טבלה מספיק קטנה שלא מתעדכנת הרבה, זה יותר טוב מ-verbose. אם זו טבלה גדולה שמתעדכנת הרבה, זה יכול להפיל את המערכת. רק הטאץ' הזה. הטאץ', הטאץ', בלי כאילו הקש וכאלה. לצורך העניין שלנו, נגיד, באתר שלך לדוגמה, מספיק כאילו לעשות איזה קש לכמה דקות, נכון? כי לא אכפת לך שבמקרה הוא יציג את ה... כן. לא את ה-latest, latest. תדע? זה לא תופס הרבה מקום שאתה מאחסן כקי אובייקט שלם את הפרודקט, או שהוא... לא, זה בינארי. זה כאילו יחסית יעיל. אוקיי. הוא שאל, כי אני צריך לחזור בשביל ההקלטה, הוא שאל אם זה לא תופס הרבה מקום, אז אמרנו שזה לא תופס הרבה מקום כי זה בינארי. אוקיי? אפשר לתת use case? או שאין לנו זמן? מה? מצב שמה היית עושה עם קאש, נגיד ויו מטריקס, אם היית רוצה לתפוס. אני אתן דוגמה לקאש in the wild. בסדר? כי גם ככה לא נשאר לנו יותר מדי זמן לראות דוגמאות, אז ניתן לקאש in the wild כדי שתבינו במוצר אמיתי שמשתמש הרבה בקאש, כמה אסטרטגיות קאש יש לנו. בסדר? לא, זה לא עסק שאני תמיד מאבד את המחק. אוקיי. אז יש לנו את היוזר. בסדר? הוא מגיע לכתובת שלנו www.yzx.com. הוא מגיע ל-CDN. בסדר? עכשיו, רק כדי לשים אתכם בקונטקסט, אנחנו מדברים על מוצר בעולם האמיתי, קאש סטרטג'י, כדי שתבינו כמה החלטות של קאש אתם עושים בתוך מוצר שבאמת צריך לעשות סקייל למיליונים של מיליונים של דפים. אוקיי? הוא מגיע ל-CDN. ה-CDN שואל כמה שאלות. אחד, האם אני מבקש דף, או האם אני מבקש עמוד סטטי? סטטי זה אומר PNG, JPG, אייקונים, CSSים, JavaScriptים וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. אוקיי? הדבר השני שאני שואל, זה האם אני לוגדין או לא. האם יש לי את הקוקי או שאין לי את הקוקי? אוקיי? אם אני סטטי, ויש לי, אני מחזיר לך את זה מפה. אם אני logged in, סליחה, אם אני logged out, ויש לי את כל הדף המלא, את כל הדף המלא, אני מחזיר לך את זה מפה. אני בכלל לא מגיע לכל השכבה שיש לי כאן. בסדר? עכשיו, ה-CDN הוא reverse proxy לפה. כלומר, ברגע שמשהו פה הוא missed, הוא הולך לפה ומביא חזרה, שומר בקש, מחזיר ליוזר. פה יש לנו שרת אפליקציה, אוקיי? גם בשרת האפליקציה אני שואל את השאלה הזו. האם אני logged in? אם אני logged out, אני מביא לך את הדף שלם מתוך הקש, אוקיי? שלם. כל הדף מתוך הקש. כלומר, עכשיו אני מחזיר לך את הדף הזה מתוך הקש, שמחזיר לי פה את הדף מתוך הקש, ששומר לי את זה בקש פה, ומחזיר אותו ליוזר. אז עכשיו פעם הבאה הוא מגיע לפה. הקש הזה יכול להיות invalid כבר, אבל אם עדיין פה הוא valid, הוא יקבל אותו מפה. בסדר? אני עכשיו נמצא בתוך שרתי האפליקציה שלי. אוקיי? זה שרתי אפליקציה ריק, וזה שרתי אפליקציה כבר קונטרולרים וכל החברה האחרים. אוקיי? אז כאן יש לי partial caching, יש לי object caching, יש לי Redis. אוקיי? כלומר, ברגע שאני logged out, יש לי שני קאשים שאני מנהל. אחד, אני מנהל קאש של full pages כאן, אני מנהל קאש של full pages ב-CDN. אוקיי? מעבר לזה, אני מנהל static versions. אוקיי?
מה שקורה זה שהיוזר, כשהוא מגיע לאתר, הוא לא מגיע ל-xyz.com/common.css. הוא מגיע ל-xyz.com/git/common.css. אוקיי? כי בעצם כשאנחנו מעדכנים את הדפים, אנחנו רוצים לשמור על שה-CSS של הדף הזה יישמר בעצם עם הדף הזה. כלומר, אני צריך לשמור פה גם static versioning, שזה גם קש נוסף. אוקיי? כלומר, אני שומר 40 גרסאות אחרונות של CSS'ים ו-JavaScript'ים, כי יכול להיות שיש לי פה דף שיבקש לי מפה CSS, שכבר כאילו לא קיים מבחינתי, אז אני שומר 40 גרסאות אחורה. אוקיי? למה אתה לא רוצה להגיש לו את התוכן האחרון? כי יכול להיות שה-ID שאני מתייחס אליו הוא לא קיים ב-HTML שלו. כאילו HTML ו-CSS הם באים ביחד, אתה לא יכול כאילו להביא לו HTML עם CSS מגרסה אחרת. כן, אנחנו לא רוצים שהיוזר יקבל את הגרסה העדכנית ביותר שלו. אבל לאו דווקא, לפעמים הגרסה מתייחסת לקלאסים שאצלו לא קיימים. תמיד כאילו, תחשוב על זה בצורה הזו. כן. אבל לא רק את ה-CSS שמתאים לדף, גם באותה גרסה שממנה הוא הגיע. עכשיו, יכול, לפעמים אגב זה כאילו גם אומר שאתה שומר באגים, שאתה כאילו עושה קש לבאג. אז כאילו אם פתאום יש לך JavaScript באג, צריך לנקות את כל הקש בשלושה ימים האלה. קיצור, סיפור. אז בקיצור, כשאנחנו מסתכלים על מושג בעולם האמיתי, אתם יודעים, לקחנו דוגמה הכי פשוטה שיכולה להיות, וראינו כמה מורכבות יכולה להיות פה, רק בלעשות קש ל-review snippet. אז כשאנחנו מסתכלים, וזה כאילו, כשאנחנו רוצים לעשות סקייל בעולם האמיתי, אנחנו צריכים לבנות פתרון כזה. ושוב, זה כנראה overkill ל-90% מהמקרים, אבל עדיין, כשאנחנו מסתכלים על פתרונות קש, ואנחנו עושים תכנון, אז אנחנו יכולים לדעת, הקש שלנו יכול להיות תלוי בהאם היוזר שלנו הוא לוגד אין או לא, האם הדאטה הזה הוא דאטה שמתעדכן באופן תדיר או לא. כלומר, את כל הדברים האלה אתם יכולים לשאול במקום לשים בקש, להוציא מהקש, לשים בקש, להוציא מהקש. יש הרבה דברים, ויש הרבה שאלות שאתם יכולים גם להתייעץ עם הפרודקט, כלומר, לבריאות. האם העמוד הזה הוא יכול להיות בין יומיים? האם שאני עושה לייק, האנליטיקס, אני לא אף פעם לא זוכר את הפתרונות האלה, גוגל אנליטיקס, ויש עוד אחד שהוא יותר יקר. מיקס פאנל, בדיוק. אז האם כשיוזר לוחץ לייק, האם האירוע הזה למיקס פאנל, האם הוא בסדר שהוא יגיע נגיד שתי דקות אחרי? כלומר, אלה דברים שהם כל הזמן אתם צריכים לשחק בין כמה ריל טיים הדאטה שלי צריך להיות, לעומת כמה מהר אני רוצה להגיש ליוזרים שלי. בסדר? עכשיו מבחינתנו, למשל, פה במוצר הזה הספציפי, אז אנחנו יודעים שיש לנו פה 250 מיליסקנד, פה בין החבר'ה האלה. כלומר, אם אני מגיע לפה, אני מקבל 250 מיליסקנד, יש למישהו רעיון כמה אני מקבל פה? דף אמיתי, שלם, עם כל הדאטה. ‫25-28 מיליסקנד לעמוד שלם, מלא. אוקיי? כלומר, אנחנו מדברים על עמודים שמגיעים אליך, כולל אסטים, שמגיעים אליך תוך 300 מיליסקנד. עמוד שלם שכבר בקליינט. אוקיי? כלומר, אנחנו יכולים גם להגיע לסקייל או להגיע לטיוב גם ברמה הזו, כי ב-CDN יש לנו את הפריבילגיה להגיד, במקום להביא את הדאטה ככה, אתם בטח מכירים את זה מקרום טולבר, אוקיי, אז הוא מביא 2.2, אז ה-CDN יודע להביא ככה. כלומר, הוא יודע לזרוק לי את כל הקבצים בלי שאני אצטרך לבקש אותם. בסדר? בגלל שהדף הזה ב-CDN, אני יודע כבר איזה CSS'ים יש לי, אני לא צריך להגיע לפוטר בשביל לדעת אם יש לי שם אימג', אז אני כבר מתחיל לזרוק את הכל ליוזר. מה עם invalidation ב-CDN וכל הכל? לא, הראיתי. אתה עושה, כאילו יש לך מודל חדש נוצר, יש לו שני invalidator, יש לו model invalidator ויש לו CDN invalidator, ואז אתה פשוט משחק עם הדאטה. מה שאני לא מבין, למה שאני אפילו לך שערך אפ שלי יגיש קבצים סטטיים? זה לא קובץ סטטי, זה אומר דף סטטי. דף סטטי. כן. כלומר, עדיין את ה-JPEGים, עדיין כל זה ה-CDN. תמיד ה-CDN. CDN הולך ל-S3. כן. פה, כאילו ברגע שהגענו לפה, ה-Static Versioning מדבר על כאילו, ה-Static Versioning מפה בסוף חוזר חזרה לפה והולך ל-S3. כאילו, זה קצת יותר מסובך מזה.
לא, אז זה מה שאני שואל, באיזה שלב הוא יבקש מהרק אפליקיישן את הסטטיק פיילס שהם לא פול פייג'? אף פעם. מה זה הסטטיק ורז'ן זה אלה? זה הסטטיק שדיברנו. כן, זה אומר שהוא הולך לפה, ואז הוא מקבל URL לאיפה הקובץ הזה נמצא, CDN 4 נקודה משהו נקודה משהו. ואז CDN 5, CDN 6, ואז הוא הולך כאילו בחזרה, ואז חוזר חזרה אליו, הולך ל-S3, ושם יש כאילו פינג פונגים כאלה. טוב, אז רציתי עוד להספיק Redis היום ולהמשיך עם סולאר. אבל אנחנו נעשה את זה ביום רביעי. יש לי רק בקשה אחת. היום הלך לנו והתבזבז לנו הרבה מאוד זמן על סטאפס. מחר בבוקר אני שולח הודעה כזה סיסטם וייד לכל מי שעשה RSVP. זאת אומרת, אני נותן לכם זמן לעשות היום RSVP לסשן השני, ואני שולח לכם מסאג' עם הוראות התקנה ועם המייל שלי. אם יש למישהו שאלות, הסתבכתם עם ההתקנה, מה שאני מבקש זה לבוא מוכנים, כי אני לא רוצה לבזבז זמן על אינסטוליישן, אני רוצה שנבוא וכאילו נתחיל לקודד וברבק. אז אם יש למישהו פה בעיות GC, Xcode, כל מיני כאלה, באמת, תשאלו אותי, אני אתן את המייל שלי, אני אתן את הטלפון שלי, את הסקייפ שלי, מה שאתם רוצים, את המסמכים של המשכנתא, כל מה שאתם רוצים תחתמו, מה שאני שולח לכם תחתמו, PayPal. ובזה נסיים. שאלות? שאלה, אולי תהיה רלוונטית לעוד אנשים. אני עובד על Windows עם לינוקס בווירטואל משין. איפה אני מתקין את השטף? התקנתי את הטגן רגע בווינדאוס. אי אפשר לעבוד משאר הזה? תעבוד הכל על הלינוקס. וייגרנט בתוך וייגרנט. אפשר לעבוד בלי... כן. זה אובייקט קשי. נטו. אין לך ברירה אחרת. לא, טוב, צריך להשתמש בוולידציה שלך. חבר'ה, תודה רבה לכם.